מי הזמר הכי אהוב עלייך בכל העולם? סטטיק. עליי בן אל תבורי. בן אל תבורי, סטטיק פי אלף יותר זמר טוב. אלכס, סטטיק פי אלף יותר זמר טוב. בן אל תבורי הרבה יותר זמר טוב וגם יותר חתיך. סטטיק יותר חתיך וגם רוקד יותר יפה. בן אל תבורי יותר מדליק ושרמנטי. אלק יותר שרמנטי, הקונפה. לא, את. בן אל תבורי שר כמו זמיר בגן עדן. סטטיק יותר מגניב וזמר יותר טוב, ים חוערת. את מכוערת. די, די, בנות, אל תריבו. גם סטטיק וגם בן אל תבורי שניהם חתיכים ושניהם זמרים טובים. אבל מי שהכי מוכשר בכל העולם זה ג'ורדי. וואי, ג'ורדי. כן, כן, ג'ורדי. ג'ורדי, ג'ורדליש, המלך. המלך.